חתונה על יין, שבת מקדשים על יין, יום טוב מקדשים על יין, הבדלה על יין, קורבנות ונזכור רביעית העין, יין, היו מנסחים על המזבח. אז למה פה יזיר עצום מן היין? היין הוא טוב והוא מבורך כששותים במידה הנכונה, כשלא מפריזים. אבל אם הוא מפריז, ראינו מה שהיה עם לוט. מוציא אותו מדעתו, מוציא אותו מן העולם. המנה ניצלה. אותו דבר, אם הוא רואה סוטה בחלחולה, זאת אומרת, כשהוא רואה, יש חלחול בעולם, והיין אחד מהדה, כשהוא מופרז, אז יזיר עצמו, יתרחק לקצה. כי מי יודע מה לאן הוא יכול להגיע. אם הוא רואה קלקול, ובפרט אם הוא מרגיש שיש לו איזו משיכה, מיד יזיר עצמו מנהני, יפרוש עצמו, יהיה פרוש ומובדל מתענוגים אפילו המותרים ביותר. תרחק מהם. קדש עצמך במותר לך. אפילו מה שמותר לך, תקדש, כדי שתתחזק נגד התאוות. אז אדם לא צריך להיות כזה חלש ורחרוכי כזה נגד תאוות. שיהיה גיבור. זהו גיבור הכובש את יצרו. שהתאווה, כל תאווה ישתדל ויתאמץ. והבא להיטהר מסיים אותו, השם עוזר לו. והוא מגיע גם לקדושה. בימים אלו אנחנו התחלנו עכשיו, הלילה זה הביק כסלב. יום שלישי היה א', תמול ב', ג', ד' בכסלב. יום שישי זה ד', הלילה ד'. זאת אומרת עוד בשבוע הראשון. בכסלב הוא חודש של ניסים ונפלאות. הנס המפורסם של חנוכה הוא בכסלב. על הניסים ועל הפורקן, שאז השם נתן גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, ורשעים ביד צדיקים, טמאים ביד טהורים, וזדים ביד עוסקי תורה. לכאורה, כשאתה אומר רבים ביד מעטים, זה נס. כי הרבים הם יותר גדולים, יותר חזקים. כשאתה אומר גיבורים ביד חלשים, זה גם נס. הפך הטבע. אבל רשעים ביד צדיקים. בגלל שהם רשעים זה נס. טמאים ביד טהורים, למה? רבותיי, כי העולם הזה, שבו אנחנו חיים, זה נקרא עולם העשייה. עולם העשייה רובו בידי הסדרה. ובאופן טבעי הם משתלטים והם מתחזקים. ואנחנו חלשים. וכשהשם נותן רשעים ביד צדיקים זה נס, כמו גיבורים ביד חלשים. כשהשם נותן טמאים ביד טהורים, כמו רבים ביד מעטים. זה לא דבר טבעי. ואנחנו צריכים לדעת את זה. אנחנו נמצאים במערכה קשה. החיילים שלנו נמצאים בסכנה לא כל יום, כל רגע. והשם עושה ניסים ונפלאות, ואנחנו צריכים להתפלל שירחיב ויגדיל עד שיחזיר כל חיילינו, כולם, בריאים ושלמים, וגם ירפא לחולים, כמו הנס שהיה היום, שרצו להיכנס וחשכו, העיר את רוחם של השומרים שהיו שם, והרגו את הרשעים האלה, והצילו את עם ישראל מאסון גדול, מה שמתארים. וכמה ניסים יש שם בכל... גם בימים הקשים ביום השבת, יהיו הרבה ניסים, עוד ידובר ועוד יסופר. זה לא יאומן כזו. ברוך השם יש התעוררות בקרב החיילים, וגם הרבה התעוררות שתהיה עוד תגדל יותר ממלחמת כיפור ויותר מכל. ועוד יראו את הניסים שנעשו שהיא עולה על כולם. בפרט עכשיו בחודש כסלו. אבל
זה גם זקוקים לתפילות ולתורה ולחסד. מה יעשה אדם, אומרת הגמרא והזוהר, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? יעסוק בתורה וגמילות חסד. ותפילה לא מספיק שלומדים תורה, צריך כל הזמן להתפלל בין פרק לפרק, עניין אפילו מלכתך בדרך, עשה תפילה, אגיד מזמור תהילים ואגיד ירצון, אפילו לא יודע תפילה, ירצון שחשבו יציל את החיילים שלנו, יציל את עם ישראל בכל מקום, יאבד וישמיד האויבים שלנו, טיפול עליהם, דברים פשוטים שכל אחד יכול להגיד ולא להפסיק. היה גדול בדורנו רבי חזקאל לוינשטיין, הוא היה מגדולי הגדולים במוסר בדור האחרון, היה זקן מופלג, אני הייתי שומע אותו, ואפילו שלא הבנתי את דבריו כי אני מדבר ביידיש, אבל מספיק היה לראות אותו איך הוא מדבר, ומי היה שומע? יעומדים בעמידה, הרב שח, הרב דוד פוברסקי, והרב שמורוזובסקי, וראשי ישיבת סלבודקה הגדולים שהיו אז, ועוד ישיבות, בתמי וחרם היו באים כולם בשיחה שלו ובעמידה יעומדים, אני זוכר את זה. והוא אמר שבענייני העולם הזה לא מספיק תורה, צריך להתפלל על כל העניין. על כן אדם לא אומר רק אני לומד, אני התפלל הרבה תפילות, זה הזמן של תפילות. השם שומע תפילות עמו ישראל ברחמים. להתפלל ולהתפלל בלב שלם, בלב נשאו, ולעשות חסדים בגופו וגם בממונות, צדקות, כל אחד יחלק למי שיכול, כל אחד יחפש לפי כוחו כמובן, אבל יותר מהרגיל לצור, כדי שצדקה תציל באמת ממוות, תציל את החיילים. אנחנו רואים ניסים נפלאות, זה ודאי יועד, כי לב נשבר, הלב שלנו נשבר מהצרה הגדולה שהייתה. באותו יום שברו את הלבבות שלנו, ומתוך השברון הזה אנחנו מתפללים, ומתוך השברון הזה אנחנו פועלים, לא מתוך גאווה ושחץ. סיפרתי, אני לא יודע אם אמרתי לכם, בזמן מלחמת כיפור, מרן הרב עובדיה עליו השלום היה רב ראשי לישראל. זה בכהונה שלו. ואז הוא דיבר עם האלוף ישעיהו גביש. הוא היה אלוף פיקוד הדרום, היה אחד האלופים החשובים שהיו בצבא. והוא ביקר שם ודיבר איתו. ואז הרב עובדיה שאל אותו, מה לדעתך, מה קרה? במלחמת שתי ימים היה ישועות והצלחות, ועכשיו בכיפור היה משבר גדול. רבי עובדיה שמע, אני שמעתי מפיו, ממרן. אמר לו ישעיהו גביש, אמר לו, אדוני הרב, הגאווה והשחצנות זה לא שייך לעם ישראל. אמר לו, אז במלחמת שתי ימים היו שלושה שבועות של מתח, של פחד, כולם פחדו, אני זוכר את זה, אתם צעירים, אני זוכר את זה כהיום הזה, פחד נורא, נשברו הלבבות והתפללו כולם, אז היו הצלחות. אחרי שתי ימים התחילו לעשות אלבומים של מלחמה ותמונות, הגאווה הזאת מנהיגה אותנו לשחצנות, נהיו לו שחצנים. שחצנות הביאה את מלחמת כיפור. על כן, עכשיו אנחנו בדיוק למדנו היום ברבנו יונה, צריך השפלה בלב וגם במעשה, כפי שהסברנו. אז צריכים להכניע את הלבבות שלה, ולהתפלל מתוך הכנעה, ולהתחזק. כי אמר לנו כבר, באות הקודם, שהתשובה, הדרגה של התשובה תלויה בדרגה של ההשפלה שהאדם משפיל את ליבו ואת רוחו.
זהו מענה רכש עם חמה, אפילו כשיש חמה מידת הדין חרונה וחמה חס ושלום, מענה רך, השפלת הלב והכנעה לפני השם, גורם שהשם מרקח וממתק את כל הדינים. יכולים לעשות עוד יותר ניסים מה שיש שם, יכולים להציל עוד יותר, לא להתייאש, להרבות ותפילות ממש בלי הפסקה. כל רגע פנוי, כל רגע, אפילו בתורה יפסיק מדי פעם ויעשה תפילה. וגם, כמו שאמרנו, גם חסד אחד יעזור לשני, מה שצריך, מה שיכול, וגם צדקות, תנו אחד, כל אחד למה שיכול. כדי שבעזרת השם יתמתקו הדינים והשם יצילנו מהחבלי משיח, שהשם יפסיק אותם, ויתקרב יום הגאולה ויום הישועה על עם ישראל. כי קרוב יום השם, זה ברור, אנחנו נמצאים בהילוך הכי גדול. אבל המפרשים אומרים שכשמגיע הלילה מתחיל איך מתחיל? בין השמשות. אור וחושך משמשים בערבוביה. זה המשקיעה והמאר. אחר כך הולך ומחשיך. עד שנהיה חושך גמור גמור. והחושך מתחזק. יש דרגות בחושך. אמרו המפרשים שהחושך הכי גדול, הכי חזק, זה לפני עלות השחר. כשמתקרב השחר, אז החושך הכי גדול. אבל אז, כשהוא מגיע לשיא, בא איזה נצנוץ, זה נקרא איילת השחר. למנצח על איילת השחר. ואז מתחיל. לאט, אבל בעקביות, לא מפסיק. והולך באור. עד נכון היום. עד שמאיר הכל. אני חושב בעזרת השם הגענו לשיא החושב. במעשים שלנו כל אחד. וממילא גם בעונש שקיבלנו, בביזיון שקיבלנו, בחרפה הנוראה הזאת. אנחנו לא צריכים, אנחנו, זה לא עסקנו. מי השם, מי לא השם. זה כל כך קשה, זה כל כך נסמו ונסגרו העיניים ונקשרו ידיים. עד שאי אפשר להאשים אף אחד, זה גזרה מאת השם. לא לחשוב על אף אחד שעשה לה. זה השם קשר, שימה את העיניים, קשר ידיהם רגליהם, ובלבל את השכם, משיב חכמים אחור. רבותיי, לא תראו, על מי אמרו את זה בגמרא, את הפסוק הזה? הרבן יוחנן בן זכאי. הוא עשה בזמן החורבן, הוא היה חי. וביקש מתלמידיו שיוציאו אותו לפגוש את אספסיאנוס, שהיה אסה הצבא. והיו שם האלה הבריונים, לא רצו לתת לו, אז הוא עשה חוכמה ויצא, ודיבר איתו וגילה לו שהוא יהיה קיסר, ומיד נהיה קיסר. סיפור שם בגמרא שהוא אמר לו, שלום אדוני המלך. אמר לו, אתה אומר מלך? אני לא מלך, אתה חייב איתה. אמר לו, לא, אתה מלך. עוד מדבר איתו, באו הודיעו לו שהקיסר מת, ומנים אותו. היה לו נעל אחת ברגל, נעל אחת עוד לא הספיק, לא נכנס. אמר, מה זה? אמר לו, שמועה טובה תדשן גרם, שמעת עכשיו הרגל התרחבה. אמר לו, מה נעשה? אמר לו, הביאו אחד שאתה שונא אותו, תסתכל עליו הרגל, תחזור. כך היה. מי אתה? אז אמרו לו, זה רבם של כל היהודים. אמר אותו, תבקש ממני משהו. אמר לו, ביתר וחכמיה. הגמרא אומרת, אמר בי פלוני, משיב חכמים אחור, ואתה מסכל, היה צריך לבקש את כל את ירושלים. זה הכל. יש אומרים, לא, היה חשבון. כשהשם משיב, אפילו על גדול שבגדולים, רבן יוחנן בן זכאי. קל וחומר גדולים שמנהיגים בגשמיות וברוחניות. אם השם רוצה גזרה, אין מי יאמר לו מה תעשה. ואין מי יאמר, הוא חכמים, יודעים.
השם מבלבל את הכל. הקדוש ברוך הוא שעשה את זה ונתן הגזרה, ברוך השם, עשה לה גבול, גבול שמת בלעבור. ולא רק גבול בזמן, אלא גבול גם בשעת המעשה. קומות שהשם לא רצה שיפגעו, חשוכו הציל. אנשים שהשם רצה שיחיו, נשארו בחיים, אין הבנה. אין ואי אפשר להבין. הכל היה מחושב, אנחנו לא יודעים חשבונותיו שהקדוש ברוך הוא יודע, הצור תמים פעולו, ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. אבל צריכים אנחנו למה השם עשה לנו, להתחזק, להתפלל. ומהשיא של החושך הזה, יהיה יבקע השחר, אז יבקע כשחר עורך. והרפואה תבוא, גדול קיים שברך, מי ירפא לך? השם על ידי מעילה ירפא את הכל, ויסיר את כל הצער הזה, ויהפוך אותו לססון, ולשמחה ולגאולה קרובה ושלמה, בבדות נפשם ונפשנו, של כל ישראל ושל כל החיילים, ושל השבועים שיחזרו, בריאים ושלמים בדרך אותו מופת מאיתו יתברך. והפצועים והחולים יתרפאו רפואה שלמה, אל נא רפנה לביה בריאים, השם יתמיד בריאותם ויתמיד בריאותכם. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אלון, ושלמה, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים וקטנים, הם ונשיהם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם, מלכה דעלמא יברך יתכון, ויזכה יתכון, שמע בכל צלותכון, וירפא רפואה שלמה לכל תחלואיכם, ויתמיד בריאותכם, ויצליח פרנסתכם, תזכו לגדל ביניכם ולותיכם לתורה ומצוות וחופה ולמעשים טובים. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים. יברך אתכם כשבח, וישיב בנים לגבולם, כל החיילים יחזרו בריאים ושלמים, וכל השבועים יחזרו בשמחת עולם על ראשם, אל חיק משפחותם, והחולים יתרפאו, והשם יביא לנו ישועה, ובא לציון גואל ונאמר אמן. אדוני חפץ מה זה צפון, גדיל תורה ויעדיר.